שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה תכונה מאוד מיוחדת שיש לדטרמיננטים. בואו נתחיל. אני מניחה שאתם כבר זוכרים מה זה דטרמיננטה ומה הפעולות האלמנטריות עושות על השורות ועל העמודות, ולכן אני רק אריץ פה את כל התכונות והמשפטים, ואני מניחה שאתם זוכרים אותם ולא נעבור עליהם. מי שלא זוכר, שיעצור רגע ויסתכל שוב. בואו נעבור ישר לתכונה שאנחנו רוצים לדבר עליה. היא נקראת... לינאריות בשורה או בעמודה של דטרמיננטה. מה זה אומר? בואו נתחיל מדוגמה על מטריצה מסדר 3 על שלוש ונחשב את הדטרמיננטה שלה. אז בואו ניקח מטריצה כללית, 3 על 3 ונחשב את הדטרמיננטה למשל לפי עמודה מספר 2. אני ישר כותבת לכם מה יוצא, כי אתם זוכרים. הנה. דת A, הנה A כללית 3 על 3, והנה חישוב הדטרמיננטה לפי עמודה 2. סימן מספר מינור, סימן מספר מינור וכן הלאה. עכשיו, נניח שבעמודה השנייה כל איבר הוא סכום של שני איברים אחרים, A1,2 הוא סכום של שני מספרים, A2,2 גם הוא סכום של שני מספרים, ו-A3,2, נכון, גם הוא סכום של שני איברים. הנה. זו הדטרמיננטה, ונחליף את העמודה בסכום של שני מספרים. כל איבר מתחלף בסכום. במקום A1-2 יש לי בטא 1 ועוד גמא 1. במקום A2-2 יש לי בטא 2 ועוד גמא 2 וכן הלאה. רגע, אז בחישוב הדטרמיננטה, A1-2 זה הסכום שכתוב פה. ו-A2-2 זה הסכום שכתוב במקום A2-2. בואו נציב את זה. אה, ייצרנו. עכשיו, בואו נראה מה יוצא מהדבר הזה, מה נקבל. אני מעתיקה את זה לפה. סימן מספר שהוא סכום מינור, סימן מספר שהוא סכום מינור וכן הלאה. עכשיו שימו לב, אני פותחת סוגריים פה ומחברת לפי הסדר הבא. קודם ניקח את כל אלה שיש להם בטא. הנה, סימן המספר בטא והמינור. אחרי זה נמשיך גם עם הסימן, המספר גמא ואותו מינור, אבל זה יבוא אחרי זה. בכל מחובר אני לוקחת כרגע רק את זה שמופיע עם בטא. סימן המספר עם בטא והמינור, סימן המספר בטא והמינור, סימן המספר בטא והמינור, זה מה שיוצא כאן. עכשיו תסתכלו מה כתוב כאן. כתוב כאן, בדיוק הדטרמיננטה כ... רק עם הבטות, כלומר, אין את הגמות. אם היה כאן רק בטא, ללא הגמות, זה מה שהיה יוצאת הדטרמיננטה לפי עמודה 2. אבל רגע, יש לנו פה עוד כמה מחוברים. נחזיר את הגמות ובואו נכתוב את מה שנשאר. נכון, אותו דבר בדיוק, רק הפעם במקום בטא 1 יש את גמא 1, במקום בטא 2 יש גמא 2 וכן הלאה. מה זה אומר? נכון, שכאן זו הדטרמיננטה, אבל רק עם הגמות, הבטאות אינן. ולכן מה יצא לנו? שכשאנחנו מחשבים את הדטרמיננטה הזו, כשפה יש סכום, פעם יוצאת לי הדטרמיננטה עם העמודה של הבטות, ופעם יוצאת לי הדטרמיננטה עם העמודה של הגמות. כלומר, אנחנו מקבלים את הדבר הבא, זו דטרמיננטה עם העמודה של A הראשונה, העמודה השלישית, ובאמצע העמודה השנייה זה עמודת הבטות. ועוד, הנה, ועוד נמצא פה, אותו דבר בדיוק, העמודה הראשונה, העמודה השלישית ובאמצע העמודה של הגמות. הדטרמיננטה הזו התפצלה לסכום של שתי דטרמיננטות. שימו לב, העמודה עם הסכום נמצאת אחת בדטרמיננטה הראשונה והשנייה בדטרמיננטה השנייה. מה קורה עם שתי העמודות האחרות? נכון, שתי העמודות האחרות של המטריצה A המקורית נמצאות אותו דבר בדיוק גם בדטרמיננטה הראשונה וגם בדטרמיננטה השנייה. רק העמודה של הסכום התפצלה לשתיים. אה, אתה חושב לרגע שכתוב פה ש-D של A ועוד B שווה ל-D של A ועוד D של B. פיצלנו A לבד, B לבד, ובסוף קיבלנו... הנה דטרמיננט של A ועוד B, והנה דטרמיננט של A ועוד דטרמיננט של B. נראה לכם שזה נכון? ממש לא. ברור שלא. למה? כי שימו לב, לו הייתי מחברת את המטריצות שנמצאות בדטרמיננטה השמאלית והימנית, אמנם העמודה השנייה הייתה יוצאת אותו דבר, הייתה יוצאת הסכום, אבל שימו לב, A11 ועוד A11 לא שווה ל-A11, שווה לפעמיים A11. A1,3 ועוד A1,3 היה שווה לפעמיים A1,3 ולכן זה לא מה שכתוב כאן, זה יירוד. אנחנו חיברנו רק עמודה אחת, לא את כל הדטרמיננטה. עמודה אחת או שורה אחת, בתנאי שכל אלה שלא חיברנו היו בדיוק בדיוק אותו דבר. אם אתם מסתכלים על השוויון מצד, מהסוף שלו להתחלה, מצד ימין לצד שמאל אם זה היה כתוב בשורה ארוכה, אז שימו לב, יש לי שתי עמודות זהות, והן נשארות זהות, והעמודה השונה בכל אחד מהדטרמיננטים שנמצאת כעמודה שנייה, גם כאן וגם כאן, הסכום שלהם הופך להיות העמודה השנייה בדטרמיננטה המחוברת. בואו נראה דוגמה מספרית. אנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה 1, 2, 3, 1, 2, 7, 5 מינוס 2, 6, ומה אנחנו נעשה בשביל להשתמש בשיטה? נפצל את השורה השנייה לסכום של שני מספרים. 1 יהיה 1 ועוד 0, 2 יהיה 2 ועוד 0, ו-7 יהיה 3 ועוד 4. מה היתרון של זה? עכשיו בואו נפצל את זה לפי המשפט שעוד מעט ננסח, מהליניאריות בשורה השנייה לסכום של שני דטרמיננטים. בדטרמיננטה הראשונה יש לי את השורה הראשונה, השורה השלישית והאיברים השחורים 1, 2, 3, הנה. בדטרמיננטה השנייה מה יהיה לי? השורה הראשונה, השורה השלישית והחלק הנוסף בשורה השנייה, האדום, 0, 0, 4. הנה, 0, 0, 4. מה יצא לי מזה? אה, שימו לב. עכשיו קיבלתי פה דטרמיננטה עם שתי שורות זהות. אם יש לי שתי שורות זהות, אני כבר יודעת למה זה שווה. הדטרמיננטה הזו תהיה פשוט שווה לאפס. וכל מה שלי נותר לעשות זה לחשב את הדטרמיננטה הזאת. ומה היתרון של הדטרמיננטה שקיבלתי כאן לעומת מה שהיה לי בהתחלה? נכון, פה... כבר יש לי 0, 0, 4, יש לי את השורה המיוחלת, אני יכולה לחשב לפי שורה שנייה, מינור אחד בודד, והסימן שלי יהיה כאן פלוס, כאן מינוס, המספר 4, והנה מה יוצא? 0 מכאן, ועוד מינוס. זה הסימן, 4 זה המספר, כפול המינור 2 על 2 היחיד שנשאר, שהוא 1, 2, 5, מינוס 2, ובסופו של דבר יוצא לי מינוס 4 כפול, מינוס 2 פחות 10, סך הכל 48. והנה השתמשתי בתכונה של לינאריות, בשביל לחשב את הדטרמיננטה שהייתה לי. הרעיון בהוכחה יהיה פשוט לחשב את הדטרמיננטה לפי השורה. או העמודה ששם מופיע הסכום. ואז הראתי לכם איך זה מתפצל לסכום של שני דטרמיננטים. כמובן, לחשב בצורה כללית עם שורה i או עמודה j זה יהיה מסובך. אז הבנו את הרעיון, בואו ננסח הוכחה מסודרת, אבל עבור שורה מספר 1. כמובן שאת אותו דבר אפשר לעשות לאיזו שורה שרוצים, או לאיזו עמודה שרוצים. נכתוב אחד כדי להקל על המחשבה ועל הכתיבה. אז בואו ננסח. הניסוח יהיה ישירות עבור השורה הראשונה. יש לי A מטריצה מסדר N עליהן, R, K יהיו שורות המטריצה A, ונניח שהשורה הראשונה כתובה כסכום של שתי שורות. כל איבר בשורה הראשונה הוא סכום של שתי שורות, ונסמן אותם B1 ועוד C1. הנה A, שורה ראשונה. שורה שנייה, שורה שלישית. בכל מקום פה יש לי סכום של איזושהי שורה, b 1 ועוד שורה אחרת שקראנו לה C1. אז, למה שווה הדטרמיננטה של המטריצה A? הדטרמיננט של המטריצה A, כלומר, הדטרמיננט של R1, R2 עד Rn יהיה שווה ל... עכשיו אנחנו מפצ... מפצלים לסכום של שני דטרמיננטים. debt של r2 rn עם b1 ועוד d, r2 rn עם c1. ככה זה נראה. עכשיו אנחנו רוצים את זה להוכיח. אז הנה ההוכחה. בואו נסמן ב-a1k את איברי השורה r1 של a, איברי השורה הראשונה, a1, a1, a2, a1, וכן הלאה. נסמן ב-BK ו-CK את איברי B1-C1 בהתאמה. מה זה אומר? R1 שווה ל-B1 ועוד C1, אומר שכל איבר בשורה R1, כלומר כל איבר מהצורה A1-K, יהיה שווה ל-BK ועוד ck כש-K שווה 1 עד N. כלומר, A1-1 שווה ל-B1 ועוד C1, A1-2 שווה C B2 ועוד C2. A1,3 שווה, B3 ועוד C3, וכן הלאה ככה עד האיבר האחרון. A, N, K שווה ל b N ועוד, סליחה, A1N שווה ל b N ועוד C, N. עכשיו נחשב את הדטרמיננטה של A לפי השורה הראשונה. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. דת A שווה לדטרמיננטה של R1, R2 עד Rn, אלה השורות של A. בואו נציב במקום R1, B1 ועוד C1, ונחשב לפי השורה הראשונה. מה אומרת לנו הנוסחה? אנחנו כבר יודעים. סימן מספר מינור לפי שורה ראשונה. A, הסימן הוא מינוס 1, 1 ועוד K, העבר A1K, המינור 1, מה נעשה עכשיו? נכון, בואו נציב A1K, יש לי פה חישוב לפי שורה ראשונה זה A1K, הנה למה שווה A1K, אנחנו נציב את זה כאן. מה נקבל? במקום A1K יש לי, A1K, יש לי סכום של BK ועוד CK. עכשיו נפצל את הסכום הזה לסכום של שניים. סימן BK מינור ועוד סימן CK מינור. הנה, אבל רגע, מה זה הדבר הזה? הדבר הזה זה בדיוק הדטרמיננטה של המטריצה A לו לא היה כתוב במקום R1 B1. ומה שכתוב כאן זה בדיוק הדטרמיננטה של A לו לא היה כתוב במקום R1 C1. במילים אחרות, יש לי בדיוק את הדטרמיננטה של B1R2 עד Rn, ועוד הדטרמיננטה של C1R2 עד Rn, וזה כמובן משלים לנו את ההוכחה. זהו, טוב שראינו קודם את הדוגמה, אז קל לנו לעקוב אחרי השלבים שראינו פה. בואו נראה איזשהו תרגיל קטן. אנחנו רוצים לחשב את הסכום הבא. הדטרמיננטה הזו ועוד הדטרמיננטה הזו ועוד הדטרמיננטה הזו, כשהכול פה מספרים. לא, הכל פה אותיות. וואו, קצת מסובך. אז בואו תראו מה אנחנו עושים. מאוד קל לראות שיש לנו פה הרבה מספרים זהים. CD, ECD, D2EC, פה יש לי FGG, גם פה יש לי F2GG. האותיות קצת זהות, המספר 2 הזה תקוע לנו פה בכל מקום. אז בואו דבר ראשון, מכל דטרמיננטה נוציא 2 החוצה. זוכרים מה זה אומר להוציא 2 החוצה? במקרה הזה אנחנו נכפול את השורה הראשונה בחצי, כפלנו שורה בחצי, מחלקים בחצי בחוץ, כלומר כופלים ב-2. למה זה שקול, במקרה הזה, להוצאה עד שתיים מהשורה הראשונה. אז אנחנו נוציא פה שתיים מהשורה הראשונה, נוציא פה שתיים מהשורה השלישית, ונוציא פה שתיים מהעבודה השנייה. איך זה ייראה? בבקשה. עכשיו שימו לב שיש לי שתיים כפול מספר, ועוד שתיים כפול מספר, ועוד שתיים כפול מספר. יכולתי גם להוציא שתיים מחוץ לסוגריים, אבל אנחנו משחקים פה עם דטרמיננטים, בואו נעשה את זה קצת פעולה אחרת. אני מסתכלת על הטרמיננטים שנשארו, ומה אני רואה? A, B, B, A, B, B, A, B, B. יש לי פה את אותה שורה בדיוק בשלושתם. אותו דבר לגבי השורה השלישית, F, G, G, F, G, G, F, G. -G. אבל השתיים פה מפריע לנו. מה אנחנו נעשה? כמו שמוציאים, אפשר גם להכניס. לאן נכניס אותו? מחר. ואנחנו רוצים להשתמש בליניאריות, ואנחנו חייבים שהשורות יהיו בדיוק בדיוק אותו דבר, ובאותו מיקום, אנחנו נכניס את השתיים לשורה השונה. כי מה זה משנה אם פה כתוב C או שני C? פה כתוב E, יהיה כתוב שני. מה זה משנה? בשורה השונה אפשר לשים את כל מה שאנחנו רוצים. לכן נכניס פנימה את שתיים. זכרו, מה זה אומר להכניס פנימה את שתיים? לכפול את השורה השנייה בשתיים, ולכן צריך לחלק בחוץ, והשתיים מצטמצם. זה כאילו, הוצאנו אותו ממקום אחד והכנסנו אותו למקום אחר. מה אנחנו נקבל? גם כאן נכניס לשורה השנייה, וגם כאן, כי השורה השנייה היא השורה השונה בכל הדטרמיננטים. אז כמובן שלינאריות מאפשר לנו לעבוד רק עם זוג, לכן ניישם את הרעיון. קודם נכניס את השתיים פנימה, ועכשיו נשתמש בליניאריות עבור שני אלה. ABB, ABB, אותו דבר, FGG, FGG, אותו דבר. השורה השונה היא בדיוק השורה השנייה, גם במחובר הזה וגם במחובר הזה. לכן, איך אנחנו מכנסים בחזרה? שתי השורות הזהות נשארות בדיוק אותו דבר ובאותו מקום, ואילו השורה השונה, במקום... שיהיה כתוב שני C, שני D, שני E, אנחנו פשוט מחברים את האיברים. לכן יהיה לי שני C, שני D, שני E שהגיעו מהמחובר הראשון, שני E, שני C, שני D שהגיעו מהמחובר השני. ומה קרה עם המחובר השלישי? הוא נשאר כפי שהוא, כי אני יכולה לחבר כל פעם רק זוג אחד, בתנאי שהוא עומד בתנאים. עכשיו אני מסתכלת שוב על מה שקיבלתי. מה קיבלתי? שוב, A, B, B, A, B, B, אותה שורה בדיוק. גם השורה השלישית אותו דבר, F, G, G, F, G, G. שתי שורות זהות, ורק שורה שנייה, גם כאן וגם כאן שונה, מה אנחנו עושים? שוב מלינאריות, מכנסים את הכל חזרה. שתי השורות הזהות נשארות במקומם כפי שהוא, והשורות השונות, במקום לכתוב כל אחת בנפרד, כותבים את הסכום שלהם. מה אנחנו מקבלים בסוף? שתי השורות הזהות. ואנחנו מחברים את האיברים של השורה השונה. שני C ועוד שני E מחברים לו שני D, הנה, לשני D ועוד שני C מחברים, מחברים את שני E, הנה, וכנ"ל לגבי האיבר השלישי. זהו, מה יצא מכל זה? מה יצא? בואו נראה. שימו לב, יש לנו פה בדיוק שתי עמודות זהות. B, B, G, G, וכאן יש שני D ועוד שני C ועוד שני E, שזה בדיוק מה שפה, שני D ועוד שני C ועוד שני E. בדיוק שתי עמודות זהות. ומה קורה כשיש לנו שתי עמודות זהות? הדטרמיננטה יצאה 0. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.